שלום לכם, ברוכים הבאים לפודקאסט של בית הספר לתיירות. אנחנו בפודקאסט המקצועי שלנו סוקרים את מקצועות התיירות השונים. היום נרצה לדבר על סוכן הנסיעות, ונמצא איתנו מי אם לא יהודה זפרני, המנהל האקדמי של קורס סוכני נסיעות כאן בבית הספר לתיירות. שלום יהודה. שלום וברכה, שלום מה שלומך? שלום. בסדר גמור. יהודה, אתה מנהל של מועדון הצרכנות הוט, נכון? בנוסף, כן, בהחלט. בנוסף בעברך אתה כבר סוכן נסיעות כמה שנים? או, אני התחלתי ב-1986 כשליח באופיר טורס קריית שמונה. או, במקרה הגעתי אליהם, ומשם המשכתי להיות בוגר קורס סוכני הנסיעות של בית הספר לתיירות 1988, כך שהייתי רץ מקריית שמונה לחיפה, לאוניברסיטה, הלוך חזור, הלוך חזור, אז לא היה זום. היינו צריכים להגיע בסביבות 4:30 ולצאת ב9, ואוטובוס עד קריית שמונה, לא פשוט, אבל מאתגר ופשוט מרתק, כי משם באמת הייתי סוכן נסיעות בקריית שמונה, וב-1992 הוקפצתי לנהל את הסניף הראשי והגדול ביותר במדינת ישראל של אופיר טורס בבית אל על, מי שזוכר ומכיר. ומשם התקדמתי בסולם ההדרגות למנהל שיווק וסמנכ"ל שיווק ומכירות, וכמובן במגוון תחומים בחברה שהיא אחת הגדולות, אופיר טורס, ששם באמת אתה לומד את המגוון העצום שיש, גם תיירות נכנסת, גם תיירות יוצאת, גם תיירות פנים, כמובן את כל הנושא של המשאים ומתנים, ספקים, חברות תעופה, מלונאות, חברות ביטוח, חברות כן, רכב, פשוט מרתק. והגעתי להיות משנה למנכ"ל קבוצת אופיר טורס. קבוצת אופיר טורס מונה גם את ריקושט ועוד חברות בנות כאלה ואחרות, והגעתי לנהל את כל רשת הסניפים של אופיר טורס. כך שמהבחינה הזאת התחום הזה מרתק. במקביל גם הייתי יושב ראש הדירקטוריון של נמל תל אביב, ודירקטור בתדמור בהרצליה. טוב, יש לנו עוד הרבה מה לדבר על העניינים האלה, אבל אני רוצה לשאול אותך, אני בכוונה התחלתי עם זה, כי בעצם, עם השאלה ממתי, כי בעצם המקצוע הזה של סוכן נסיעות זה מקצוע שעבר הרבה מאוד שינויים במהלך השנים. הרבה מאוד שינויים. אתה בעצם מהימים שהיה צריך רישיון לסוכן נסיעות, נכון? אני מהימים שהיה צריך לרשום את הלקוח: שלום ערן, איך אתה? ERN, השלום, איפה אתה גר? מה הטלפון? וכולי וכולי וכולי. זה הכל היה ידני, זה היה נקרא דוקט, הדוקט היה ידני, והיית צריך לפתוח ולשים וכולי. תראה, כמעט 40 שנה זה מדהים לראות איך הענף השתנה ושינה את פניו, אבל זה פשוט מרתק גם לגלות את העוצמה של התיירות ואיך היא גדלה אצלנו, איך הענף הזה פשוט משתנה ולטובה. כן, אבל בוא נדבר רגע על המקצוע הזה של סוכן נסיעות. אתה אומר, אתה מהימים שהיה צריך לכתוב ידני, היה צריך גם רישיון. היום בעצם לא צריך רישיון. היום המדינה אמרה, אנחנו לא רוצים שתקבל רישיון, שתצטרך רישיון בשביל להיות סוכן נסיעות, נכון? נכון, תראה, כמו שקרה עם הרבה מקצועות, כולל מקצועות הביטוח ומקצועות נוספים, כל הנושא הזה של הרישיונות בעצם הופרט. הופרט כדי לתת, איך אומרים, שוק חופשי. ואין ספק שהמקצוע הזה שבזמנו היה צריך רישיון, החליפו אותו, הנושא של בתי הספר, בעיקר בית הספר לתיירות, שכבר קיים מעל 60 שנה, ומכללות נוספות. כלומר, השוק הזה רק הלך וצמח ופרח מאז, שדרך אגב זה הופסק, וזה קרה דרך אגב בכל התחומים. מהמם. והיום בעצם כל אחד יכול למעשה, נכון? איזה תנאים בסיסיים אני צריך בשביל להיות סוכן נסיעות? מה הדברים הבסיסיים שאני צריך? אני מניח שאנגלית, נכון? תראה, קודם כל הבסיס, כמו שאני שואל כל סטודנט שמגיע לקורס, ודרך אגב אנחנו ב3 שנים מעל 20 קורסים פתחנו, זה שיא של כל השיאים, של כל הזמנים. הבסיס זה א', ה',
ב'. מה זה אומר ערן? אהבה. לא, זה הבסיס. אם אני תמיד שואל, למה אתה בא? למה, אתה יודע, היה לנו בקורסים האלה, היה לנו רופאים, והיו לנו תת-אלופים, וניצבים, כאילו מכל המקצועות, ואחים ואחיות, ומורים ומורות, והבסיס זה באמת אהבה. קודם כל, אם אתה אוהב את המקצוע הזה, ואין ברירה, כשאתה נכנס למקצוע, הנה אני כמעט 40 שנה במגוון תחומים וכולי, זה נמצא בפנים ואתה לא עוזב אותו. דרך אגב, רוב הענף כמעט, עוד פעם, מלבד תקופות כמו הקורונה, נשארים ומשנים אולי את התפקידים, אבל נשארים בענף הזה, וזה כל הכיף, האהבה. מבחינת הדברים הבסיסיים הנוספים, זה דברים שאפשר ללמוד, אנגלית בסיסית, כי בסך הכל תלוי איפה אתה נמצא. אם אתה נמצא כסוכן נסיעות בישראל, אז האנגלית היא פחות חשובה. אתה יודע, לפעמים עדיף, לפעמים השפה הערבית, היום עם ההסכמי שלום, אז חשוב מאוד שזה נכון, יהיה ספרדית, כל שפה יכולה לעזור. נכון שבתיירות הנכנסת אתה צריך את השפה שמתאימה לשוק שאתה עובד איתו. אם אתה עובד עם השוק האמריקאי והאנגלי, אז בוודאי שהאנגלית אתה חייב, כי אתה מדבר עם סוכנים מבחוץ. אם אתה עובד עם השוק הספרדי, אתה צריך סוכן נסיעות שמתעסק באופרציה בספרדית, וכולי וכולי. בדיוק. כלומר, מאוד מגוון, כמו שאני תמיד אומר, תיירות, המילה תיירות היא לא מקצוע. מתחת לתיירות יש עשרות מקצועות, וזה אהה, המרתק בתחום הזה. כן. אז אתה אומר שבעצם התנאים הבסיסיים הם, נגיד, נקרא לזה מגוונים למי שרוצה, נכון, בעיקר אהבה, כמו שאמרת. זה הבסיס להכל. בסדר. אבל בעצם, אז כל אחד יכול להיות סוכן כן, נסיעות? כן, אני יכול להעיד גם על עצמי וגם על אחרים שנפגשתי וגם על עובדים שהיו לי, וכל אחד יכול להיות סוכן נסיעות. עוד פעם, הבסיס זה באמת באמת אהבה וכישורים שכמובן לאט לאט צריכים להיות ולהיות בך, לרכוש אותם. תראה, גם כן, אחד היתרונות בלהיות סוכן נסיעות זה שאתה גם צריך להיות טיפה פסיכולוג, כי אתה מדבר עם לקוחות, אין מה לעשות. טיפה להיות סוחר, כי אין מה לעשות, זה עסק. בסופו של דבר, תמיד אני אומר לסוכני נסיעות, אתם לא לשכת התיירות של אותה מדינה שאתם שולחים את הלקוח. אתם עסק, והשורה התחתונה היא רווח. אז אתה צריך כן, להיות גם סוחר, ואתה לומד גם השכרת רכב, ואתה לומד גם ביטוח, כלומר, ואתה לומד מלונאות ותעופה וגיאוגרפיה, כלומר, אתה מאוד מאוד מגוון, והידע. בסופו של דבר, אני תמיד רושם לסטודנטים, תיירות, גשר לשלום ולשדרוג כלכלי. בסופו כן. של דבר, כל העולם נפתח, או רובו נפתח לישראלים, ויפתחו עוד מדינות, אבל חשוב מאוד שהידע, כי הידע הוא באמת כוח לסוכן נסיעות. אני תמיד אומר, סוכן נסיעות לא צריך לדעת הכל, אבל הוא צריך לדעת איפה למצוא את הכל. הוא צריך למצוא את העסקה הטובה ביותר, ולא תמיד הזולה ביותר ללקוחות שלו. וזה אחד מהמם. הדברים הבסיסיים שאנחנו מלמדים בקורס הזה. עכשיו, בעולם שלנו יש עולם כזה של, אתה יודע, אתה נכנס לגוגל, לכל מיני מנועי חיפוש של טיסות, דילים של הרגע האחרון, כל מיני כאלה. סיפור קטן על גוגל. סוכן נסיעות, אז למה אני צריך סוכן נסיעות? בטח שואלים אותך מלא את השאלה הזאת. סיפור קטן על גוגל, בסביבות שנת ה-2000, לפני 25 שנה, הייתי סמנכ"ל השיווק של אופיר טורס, ואני לא אשכח שגוגל נכנסו לארץ והתחילו וכולי, אז הגיע אליהם מנהל השיווק שלהם ואמר לי, יהודה, אם אתם תוך שנה לא משקיעים באתר שלכם $1,000,000, תוך שנתיים אתם פושטים את הרגל, אופיר הגדולה. אז תוך שנתיים לא פשטו את הרגל, והיא רק הלכה וגדלה וכולי, ולא השקענו $1,000,000, אלא אתה צריך להתאים את עצמך. אנחנו היום בעולם שאיך אמר לי אחד מבכירי התיירנים בארצות הברית, אקספידיה, לצורך העניין, הוא אומר לי, תגידו, אתם הייטק, אתם סטארט-אפ ניישן, איך יכול להיות ש-73% מההזמנות שלכם בישראל נעשות דרך סוכני נסיעות? אמרתי לו, זה מאוד פשוט. אצלנו יש, המצב הגיאופוליטי הוא כזה שאנחנו בעת צרה, כמעט כל כמה חודשים יש לנו איזשהו אירוע כזה או אחר.
וכשהלקוחות נמצאים בחו"ל, כשהם מזמינים באיזשהו אתר באירופה, וקרה מה שקרה לצערנו בשביעי לאוקטובר, וקרה מה שקרה וואו. עכשיו עם איראן, עם מי הוא דיבר כשהוא רצה לחזור או לשנות? הוא דיבר עם הלמפה, איך אני תמיד אומר? דיבר עם הלמפה. אבל זה שהזמין דרך סוכן נסיעות ישראלי, הוא מיד קיבל מענה. זאת זה לא משנה איך, מה מו. איך אני תמיד אומר, אני פתח את החמ"ל במקרים כאלה, וכשאני מדבר עם אנשים שנתקעים בחו"ל, כשאתה מדבר עם מישהו, אתה קודם כל מוריד כן, את סף החרדה. עכשיו כן. בוא נטפל, נראה איך נביא אותך בדרך כזאת, בדרך אחרת, טיסות ישירות באל על, דרך נמצא לך פתרון, אם אתה חייב לבוא דרך טאבה, דרך ירדן, נמצא פתרונות, אבל בשביל זה צריך סוכן נסיעות. דרך אגב, לא רק במלחמות, הבת שלי הייתה בפרו, כשהיה שם, היה שם איזשהו אירוע של מהומות פנימיות שם, שלא קשור בכלל אלינו, וסגרו את הכבישים, וסגרו את הרכבות, והם היו שם במצ'ו פיצ'ו, היה סיפור שלם סביב זה, ובאמת מי שסייע לה להגיע, לצאת משם, היה סוכן הנסיעות רק סוכן נסיעות. שלה, בעזרת גורמים בשגרירות הישראלית שם. נכון, ואם אתה זוכר, היה פה לפני עשור האפר הוולקני מאיסלנד, שבעצם כיסה את כל אירופה ולא נתן בעצם להתרומם, והיה צריך את סוכן הנסיעות כדי באמת להיעזר בו כשיש שביתות. בקיצור, היום אנחנו רואים שככל שרמת וכמות הנסיעות עולה, כי באמת הנתונים הם מדהימים מהבחינה הזאת, אנחנו זקוקים לסוכן נסיעות. נכון שאתה יודע, כשאתה רוצה להזמין טיסה נקודתית מנקודה לנקודה, אולי לא תמיד אתה צריך, אבל אני אומר לכם מניסיון, וזה ממש לפני חודש ימים, האחיין שלי, סיירת גולני, סיים, השתחרר, ורצה לטוס, הזמין טיסה לגרמניה, במקרה אנחנו יושבים ביחד, הוא היה צריך לטוס ביום ראשון, ביום שישי בערב, ארוחת שישי, והוא מספר שהוא טס ביום ראשון, אמרתי, וואלה, יופי, איזה כיף, איפה הזמנת? אמרתי, באינטרנט, אמרתי, יופי, יופי, איזה כיף, והיה לך בסדר? הוא אומר לי, כן. אמרתי לו, למה לא סוכן נסיעות? אז הוא לא הכיר, לא ידע. אמרתי לו, למה לא התקשרת אליי? טוב, אוקיי, רצה להיות, אתה יודע. אמרתי לו, יופי, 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 ואני בטוח שגם עשית ביטוח. אז הוא אומר לי, ביטוח לאומי? לא, אני לא צריך לשלם ביטוח לאומי. אני אומר לו, לא, לא ביטוח לאומי, ביטוח טוב, נסיעות לחו"ל. הוא אומר לי, מה זה? אתה קולט שהבן אדם הזה, האחיין הזה, יכל לטוס ביום ראשון בלי ביטוח. כן, חס וחלילה קורה לו משהו. עכשיו, הוא הזמין באתר בחו"ל, אז אף אחד לא אומר לו את זה. כשאתה נכון. מזמין אצל סוכן נסיעות בארץ, אתה מקבל את כל מה שאתה צריך, את המידע. הוא ישאל אותך אם אתה צריך את הביטוח נסיעות לחו"ל. הוא ישאל אותך, יבדוק לך את הדרכון אם הוא בתוקף, כי אם הוא לא בתוקף, תגיע לשדה, תחזור, הכל הלך לך. אנחנו חייבים את סוכן הנסיעות לרוב התנועה שלנו בחו"ל. יפה. אז בעצם, אז היום התפקיד שלו שונה ממה שהוא היה של סוכן הנסיעות, ממה שהוא היה כשאתה התחלת? לא בהרבה, כלומר, השוני זה הטכנולוגיה. אין ספק שהטכנולוגיה באמת, מלהתעסק עם מחברות וניירות לפני 40-30 שנה אפילו, אנחנו היום הכל באונליין. כן, וכשהכל באונליין, אחת הבעיות של הלקוח זה באמת למצוא, כי כמות המידע, איך אומר למישהו, עזוב, עזוב אותי, אני לא מחפש באינטרנט, לא, לא, זה מטורף, עזוב, בוא אני, הרי בלב הכי זה אותו מחיר אצל הסוכן, ולפעמים הוא יוזיל לי, וגם אם זה יעלה לי כמה דולרים יותר, תן לו לשבור את הראש. והוא צודק, תנו לנו לשבור את הראש, תנו לנו לעשות לכם את העבודה הרבה יותר קלה, כי המידע שנמצא הוא פשוט לא נורמלי, וחוץ מזה, יש גם את החוק הקטן הזה במרכאות, זה חוק גדול, שנקרא חוק הגנת הצרכן. ואת זה אנחנו גם לומדים בבית הספר לתיירות ובקורס הזה, שהחוק הזה בעצם אומר שאם אתה מזמין גם טיסה וגם מלון וכל מה שאתה מזמין בישראל, אתה יכול לבטל תוך 14 יום. אם תזמין את זה בחו"ל, כל תנאי הביטול יחולו, ואתה בעצם מפסיד לפעמים הרבה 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 כסף. ולכן את כל זה אנחנו לומדים בקורס, ואת היתרונות של סוכן הנסיעות, מול הזמנה ישירה באונליין, ואנחנו נמצאים היום בעולם באמת, רק כדי לסבר את האוזן,
הנתונים של שנת השיא, הייתה ב-2019, אני מדלג על הקורונה והמלחמה כדי לתת את הנתונים, אבל ב-2019 תיירות היוצאת הייתה 9.2 מיליון יציאות של ישראלים, כשהיינו 9 מיליון אזרחים במדינה, כן, ועם 23 מיליון שעברו את נתב"ג הלוך ושוב, את היציאות דרך מעברי הגבול. כלומר, אנחנו כבר נכנסנו ל-100 מדינות, ל-100 שדות תעופה הגדולים בעולם. כלומר, אנחנו כבר משמעותי. הענף עצמו בעולם מאוד מאוד התפתח. עכשיו, שלא יחשבו, כל העולם הזה של הטיסה הוא 100 שנה, זהו. כן, מתקופה של דצמבר 1903, שהאחים רייט הטיסו את כן, המטוס הראשון ל-12 שניות בלבד. עברה מלחמת העולם הראשונה, ורק בשנות ה-20 של המאה הקודמת, TWA, לוט, חברות תעופה, בכלל כל החברות תעופה התחילו בגדול עם הטיסות המסחריות, וזהו, אנחנו ב-2025. לא לפני 1,000 שנה, כולה 100 שנה בסך הכל. והעולם היום הגיע למצב של מעל 5 מיליארד נוסעים בשנה בעולם שטסים. זה מתוך המון. השמונה מיליארד, 8.2 מיליארד. כלומר, כשאני תמיד אומר למישהו, מה המקצוע, מה המקצוע העתיד? אז אני אומר לו, תיירות. נכון, יהיה הייטק ויהיו דברים אחרים, סנדלר כבר אין, וחייט כבר אין, וכל מיני מקצועות שפסו מהעולם. התיירות לא, כי את ה5 מיליארד האלה, מישהו צריך לטפל בהם. אז אתה, ערן, בעצם לא, אתה לא תטפל בהם, אתה תמשיך עם כן. הרדיו ולנהל את השלוחה בתל אביב, אבל מישהו צריך לטפל בהם, צריך ובשביל לטפל זה יש בהם. את הקורסים, ולכן אנחנו רואים יותר ויותר קורסים, ויותר ויותר אנשים שרוצים לעבוד בענף הזה. אתה יודע, יש לי עוד דקה. בטח. מעולה, רק לפני יותר מ10 שנים הייתי גם, בעוונותיי, הייתי גם בוועד של התאחדות סוכני הנסיעות, זה בעצם הדירקטוריון והוועד המנהל את התאחדות סוכני הנסיעות. היו בזמנו כ730 משרדי נסיעות, כן, בערך 3,000 עובדים, 2,500, 4,000, תלוי בתקופה. היום יש לך 350 חברים או משרדים בהתאחדות סוכני הנסיעות, אבל יש לך מעל 10,000 עובדים. כלומר, גם פה הענף השתנה. אם פעם באמת היית עובד רק במשרד נסיעות, והיו כן, סניפים מקריית שמונה ועד אילת, אז כן. עדיין יש סניפים לחברות הגדולות, אבל יש גם היום פרילנסרים, עצמאיים, וכמובן שכירים. ואת כל כן, זה אנחנו גם בקורס הזה מלמדים את האנשים איך מלמדים. להגיע, כי יש אנשים, איך אמר לי, אני לא צוחק, היה רופא בקורס סוכני הנסיעות, אני אומר לו, מה אתה עושה פה? אתה לך לרמב"ם, לך תציל חיים. הוא אומר לי, לא, לא, יש לי חלום ילדות. וכשאני מסדר לכולם את הנסיעות שלהם, ואני אוהב את זה, איך אמרנו, מילת המפתח, א', ה', ב', אני אוהב את זה, אז אני רוצה ללמוד את זה, ושזה יהיה תחביב, שזה גם בסדר. ואחד היתרונות הגדולים, שאני פוגש אנשים מגיל 18 בקורס, ועד 70 פלוס, הייתה גם מישהי 70 פלוס, כי אנשים רוצים להיות בענף הזה, וחלק רוצים להפוך את התחביב למקצוע, וחלק רוצים להיכנס ישר למקצוע ולהתחיל מלמטה, וכשאני מביא להם את הדוגמה שלי ושל אחרים, אז אין שום סיבה שבעוד 10-20 שנה הם לא יהיו המנכ"לים הבאים והמנהלים הבאים, זה אפשרי בהחלט, ויש כאלה שרוצים להיות עצמאיים ולהקים לעצמם חברה, וזה מעולה, ויש כאלה שרוצים להיות פרילנסרים ולעבוד רק פארט טיים, וזה מעולה. מהבית, זה כן. היתרון שפעם לא היה, וזה ממש כיף. איזה יופי. אז בעצם אלה הם מגמות, אלה הם דברים חדשים שבעצם השתנו בעולם הזה של סוכני הנסיעות, לגמרי. ו, אז בעצם זה עבודה שונה למי שעובד מהבית, או למי שעובד ממשרד, או למי ש... זאת אומרת, זה סוג אחר של עבודה, או שכולם לא, זה פחות או לא יותר סוג, עושים אותם דברים? זה לא סוג אחר, אלא זה התאמה. תראה, הקורונה חינכה, לימדה, איך שתקרא לזה, הרבה מהשווקים, לעבוד גם מהבית, לעבוד מרחוק. תראה, אני הייתי מגיע כל יום לקורס הזה ב-1988, לוקח אוטובוס מקריית שמונה,
עד חיפה, ומחיפה עד לאוניברסיטה. זה היה לוקח לי כמה שעות. כן, ובחזרה, או הייתי צריך להספיק לאוטובוס הראשון ב9, שאני אגיע לקריית שמונה ב11 בלילה הביתה, ואם הייתי מפספס, זה היית מפספס. לפעמים לנתי בחיפה. תראה, היום אין את זה, היום אתה, אפילו הקורס הוא חלקו מוקלט, חלקו פרונטלי, וחלקו בזום, או רובו בזום. כלומר, יש פה גם את הנושא הזה של העבודה מרחוק, מי שרוצה לעבוד, מי שרוצה לעבוד מהבית, ומי שרוצה לעבוד במשרד. וזה פעם לא היה, פשוט לא היה. היום הגיוון הזה, זה מה שגם גורם להרבה לבוא ולהגיע לענף הזה. כי הוא מרתק אותם מכל הכיוונים, וזה רק שאפו לענף שבאמת הצליח ומצליח, ובעיקר לחברות ולאנשים שעוסקים בענף הזה. אבל הגיוון זה ממש ממש ברכה, ואין ספק שאנחנו רואים שאנשים באים למקצוע הזה בגלל שיש פה המון גיוון שפעם לא היה. תגיד, אפשר להרוויח טוב בתחום הזה? תראה, אני יכול להגיד לך ככה, היום, איך אני אגיד את זה הכי יפה? בוא נגיד ככה, היום יש עובדים, שאני זוכר שהייתי הבוס שלהם, שמרוויחים היום כעצמאים, כשכירים או כפרילנסר, יותר ממני כמנהל הרשת. כלומר, יאללה. כן, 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 כן. יש היום, הכל תלוי באמת במה אתה עוסק, מה אתה רוצה. זה באמת תלוי גם באופי שלך, אם אתה סוחר, פחות, אם אתה רוצה לעבוד. תראה, אחד הדברים הכי הכי חשובים בסוכן נסיעות מוצלח, זה באמת הדדיקיישן, המסירות שלו ללקוח. אני תמיד אומר, אם אתה נותן את האמון ואת המסירות ללקוח, הוא קודם כל חוזר אליך, אבל הוא לא חוזר כן, אליך לבד, הוא חוזר אליך עם עוד 10, עם החברים, עם המשפחה, וככה, נכון. וככה אתה גדל וגדל, וכמובן היום השכר תלוי בנסיעות. זה לא פעם, אתה יודע, פעם היינו עובדים את המשכורת וזהו. בזמנו 5,000, 7,000, 10,000, לא משנה. היום כמעט אין מצב שמתוך העבודה, ככל שאתה עובד, אבל לא רק עובד, יש כאלה שעובדים, אתה לא מאמין, עובדים חצי משרה ומרוויחים 20-30 אלף שקל. וואלה, זה כן, כן. לא נורמלי. אתה אומר, כן. וואו, כי הם מסוגלים לעשות את מה שאחד עושה במשרה מלאה, לעשות בחצי משרה, הכל תלוי בך. וזה מה שיופי פה. אתה יכול להחליט בעצמך כמה אתה יכול להרוויח, וזה אני נהדר. יכול להעיד שיש אלינו הרבה מאוד פניות של חברות שמחפשות עובדים, זאת אומרת, יש דרישה מאוד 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 גדולה לסוכני נסיעות, ואני הופתעתי לשמוע, אתה דיברת על חצי משרה 20-30 אלף שקל, אני שמעתי על מה זה שמעתי? יש חברה שסיפרה שמישהי שהתחילה לעבוד באחת מחברות הנסיעות, וחברה שיושבת לידה מרוויחה בין 40 ל-50 אלף שקל בחודש. כן, אמרתי, איך זה יכול להיות? זה לא נורמלי, איך זה יכול להיות? שכירה, פקידה, אתה יודע, באיזה... לא שהיא פה עכשיו איזה עצמאית שמטורפת כזאת שרצה ויש לה, לא יודע, אלא לא, אבל שכירה, מרוויחה כאלה סכומים. היא שכירה, הייתה לי עובדת נעמה, עובדת מדהימה באחד הסניפים, והיא הייתה עושה מחזור שנתי של 3 מיליון דולר, פלוס, שזה וואו. עכשיו, זו אחת, כשאתה שואל ואתה בודק, אז אתה מבין מאיפה זה בא לה גם. עכשיו, היא רצתה להיות שכירה, היא לא רצתה להתעסק בלהיות עצמאי, אומרת, לא רוצה חשבוניות, אין בעיה. אז בעצם זה שאת מצליחה לייצר כזה מחזור, אוטומטית המחיר שלך, המשכורת שלך עולה, כי המשכורות בנויות על זה שאתה כן, עם משכורת בסיסית פלוס פלוס תמריצים אחוזים. או בונוסים וכולי. נכון. אז הכל תלוי בך, אם אתה סוכן. עכשיו, נכון, הנעמה הזאת הייתה מטפלת, גם אם מישהו היה נתקע בשתיים בלילה, היה מרים אליה טלפון, הייתה עונה לו. לא משנה באיזה שעה הייתה עונה לו. עכשיו, ברגע שאתה עונה ללקוחות ונותן להם שירות כזה, קנית אותם. הוא כן, יחזור, זה היה מנכ"ל הבימה, יחזור, יגיד לשחקנים, יגיד לחברים שלו, יגיד, יספר. איך אני תמיד אומר, שיטת השיווק הטובה ביותר בעולם,
שלא כל כך מלמדים אותה באוניברסיטאות, היא פשוטה. ולאוזן. למד א', פה לאוזן. כן, זהו. איך אני תמיד לשר התיירות בזמנו אמרתי, תראה, תייר אחד שיוצא מישראל וחוזר למקום מגוריו, ולא משנה איפה זה, בסקנדינביה, באנגליה, בארצות הברית או במזרח הרחוק. אם הוא חוזר מרוצה, יש לך עוד 100 אנשים מסביב מינימום נכון. שירצו יפה. לבוא לזה. וזה תגיד, בעצם השיטת שיווק הטובה ביותר. הזכרת, יש גם את הנושא של אופרציה בעצם כן, כן. שלומדים, וכל הנושא של בניית טיולים, וכל זה הנושא כל של מיני, כן, בהחלט. התוכנית עצמה שאנחנו בעצם בונים, א', אנחנו גם, אתה יודע, אנחנו לא מקובעים, אלא באמת משנים לפי רוח הזמן. ולכן התוכנית שלנו אכן מבוססת גם על הלימוד, על הידע, כמו שאמרתי, גיאוגרפיה, ואיזה מקצועות אתה כסוכן נסיעות צריך ביום-יום, טיולים מאורגנים, חבילות נופש, למטייל העצמאי, לא למטייל העצמאי, חבילות עיר, מה ההבדל ביניהם, טיסות. היום פעם היה לנו רק טיסות אל על או טיסות סדירות. היום יש טיסות סדירות וטיסות סחר ולואו קוסט, המהפכה הגדולה ב-2013 ששינתה לנו פה נכון, את כל עולם המחירים. פעם היינו יכולים לטוס לאירופה ב-700 דולר, היום אתה יכול ב-70 דולר. ולפעמים גם ב-19 דולר, אבל נכון. שינוי עצום. אז את כל זה אנחנו לומדים, ואופרציה, ותיירות נכנסת, ומלונאות, ותיירות פנים. כלומר, אנחנו משתדלים לגעת בכל הענפים, בכל התחומים, בקורס אחד, שהוא יחסית, מבחינת השעות שלו, הוא הכי הרבה שאני מכיר במדינת ישראל, ומבחינת הזמן הוא יחסית בסדר גודל, עם חגים, בלי חגים, תלוי, 7 חודשים פלוס מינוס, לפעמים יותר קצת, לפעמים אפילו פחות, אבל זה פחות או יותר הזמן, כי גם לזמן יש משמעות. זה לא תואר ראשון ל3 שנים, זה באמת תקופה שאתה מתחיל אותה ביוני, מסיים בינואר-פברואר, מתחיל במרץ, מסיים באוקטובר-נובמבר, ואתה בעצם יכול להתחיל כבר לעבוד. איך אמרת? פונים אליך, פונים אליי, פונים לכולנו כדי המון פניות. להביא את הבוגרים של בעיקר בית הספר לתיירות של אוניברסיטת חיפה שיעבדו אצלה. נהדר, נהדר. טוב יהודה, אז אם אני עכשיו רוצה, וזה מעניין אותי, ושמעתי אותך ואני שוקל, מה היית ממליץ לי? מה היית ממליץ לי? הייתי ממליץ, קודם כל, ברגע שדיברת עם השלוחה, אחת השלוחות, תל אביב, חיפה, ירושלים, לקבל את כל הפרטים הבסיסיים. הרבה פעמים אתם רוצים לשאול עוד שאלות, מפנים אתכם אליי, אני כן, פה, אני נכון. עונה לכל אחד, אני מדבר עם כל אחד, בדרך כלל אחרי שמדברים איתי, אז ישר הם פונים לאחת השלוחות כדי להירשם, תלוי איפה אתה נמצא, וגם, היום זה גם לא כל כך משנה אם אתה גר בירושלים ואתה בתל אביב, או באיזשהו, באר שבע, או באחד הכפרים בצפון, זה לא משנה, כי רוב הקורס הוא גם מוקלט, הוא בזום, יש אומנם 15 שיעורים בדרך כלל, שהם בעיקר הסייבר ו-LDS, ה-GDS, שגם על זה נלמד מה זה הראשי תיבות של ה-Global Distribution System, אבל את זה בעצם אפשר להגיע, וזה לא משנה איפה אתה נמצא, אתה יכול להירשם, הסכום הוא ממש ממש לא נורא, אם הוא ישתנה אתם תדעו אותו, רק להרים טלפון ולהירשם. נהדר, נהדר. יהודה זפרני, אנחנו עוד נדבר, אנחנו עושים את זה בפעם הראשונה, את השיחה הזו, ואנחנו עוד נדבר. אני רוצה להודות לך, תודה רבה. תודה, תודה תודה לך. רבה. ניפגש תודה לך. בשמחות.